שלום חברים, ואני חושבת שאני ממש חייב לכם הסבר על כל הדברים שקרו. אז היום נעשה את זה בסרטון ועוד 4 משתמש לנו בשבילי. ויאני משתמש טוב, אבל הוא נמחק. אז אני אראה לכם הכל. יש מסברים ועוד עד הכל באמת. מגיע לכם את זה. סופים טובים, מקווה שאתם תישארו איתי לעד. אבל לא, יש לי מטרה אחת כאלו. להיות יוטובר מכובד. זה הכל. לא לסרטון. טוב, למה נעלמתי? נשבר לי הטלפון. פשוט שכחתי אותו ואז הוא נפל כנראה. ואז הוא עוד פעם נפל איכשהו. אז הטלפון חדש. ולמה לא היה לי סאונד? כי לא יכלתי כאילו לצלם את דרך המחשב, אני לא יודע איך לעשות סאונד. אז כן, זה די באסה. אבל עכשיו אני כאן, לא פרשתי. אני לא רוצה לפרוש. מה זה שווה לי לפרוש? אני באמת השקעתי בזה. זה באמת ההפך החיים שלי. אני אוהב אתכם. אני אשמח אם תשימו סאונד. לא, גדר, לא. וזהו. עכשיו נחזור לסרטון, נחזור לכל מה שקשור ואיזה כיף אנחנו הפסדנו. היי. בלי דיבורים מיותרים, בואו נעשה משחק נורמלי. עם את הדמות הכי פחות כן במשחק והיא מעצבנת אותי, לא יודע למה. זה לא משחק. אני צריך להסביר. ותודה לכל 9 סאבים שנרשמו לי לערוץ. 9 סאבים יפים. אני אוהב אתכם. עכשיו אני מרגיש את זה. אני עדיין לא מרוויח כסף על סרטונים ואני אומר את זה בשיא הכנות. לא בשביל ש... אוקיי. אני עכשיו אגלה לכם סוד. כל יוטיובר צריך 500 סאבים ו3,000 צפיות בסרטונים. 3,000 צפיות בסרטונים או 3 מיליון צפיות בשורטס בשביל להרוויח כסף. ולי לפי הנתונים יש לי דקה בערך. אני כנראה לא נחשב, אבל פליז שימו לי סאב, שימו לי לייק, זה מאוד יעזור לי. ולהיות יוטיובר זה לא כזה קל. אתם יכולים לנסות, ואתם אף פעם לא תהיו מתחרים שלי, אלא אם כן אתם רוצים, כאילו מה. I so love you, מנדי. אני לא מאמין שאני אומר את זה כאילו לכולם פה פתוח. ודרך אגב, מה אתה דפורנה? השלקתי לא רק את הסקן הזה, גם אלה ואלה. רגע, אני משחק 8 ימים ואני די חרשתי. אפשר להגיד שלא. אפשר להגיד שלא. מה רציתי להראות? נכון. דן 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 דן. מטה דן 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 דן. מטה דולה. ברי הלוחם, אני שונא אותך. זה פשוט מכוער טילים.
ואני תוהה אם לפתוח שם דיסקו. אני אפתח כאן, לא נראה לי מה צריך שפעו בעולם הזה. ואני ממש, אבל ממש מקווה לא לפרוש. תגידו, לעומת הרבה יוטיוברים, אני יוטיובר בשביל הכיף, לא בשביל כסף. ואני נשבע בזה. תגידו מה שבא לכם, אני שאגיד לכם לא. תחליטו עליכם. אל תקבעו מה אני אומרת. אתם יכולים להקשיב לי, אבל אתם לא חייבים. למשל, סתם דוגמה, אני חושב שאינדי גיים טוב. ואתם לא כזה חייבים להסכים איתי, אבל ככה אני חושב. ולא, זה לא חסות, אני חושב שאינדי גיים טוב, הוא אפילו לא נראה לי מכיר אותי. אמנם אני צופה שלו, אבל הוא לא מכיר את כל צופה שלו פנים מול פנים. די, ראיתי מה עשיתי לו? אמרו לי, I gotta kill you. תגידו לי אם אתם לא אוהבים משלים. What? אתה עיקר מת. המילה האחרונה, המילה שאתה מת. למה אתה לא צחק עם זה? עושה לי עוד 10 משאבים. היא מתעללת. אני אענה לכם פרק שני כאילו קצר ולעניין. היא מתעללת. ובזה לכם. לא, הרובוט מעצבן. לא. די, הרובוט מעצבן, ולמה זה כזה מאוד מעצבן? מישהו מכם עם הרבה גברים יכול לעזור לי במוד הזה? אני מתחנן. אני מתחנן, אני נשבע. אני מתחנן. מישהו מכם יכול להסביר לי איך עושים מסורתים? שלי הייתה להבין, מה אתם מצפים להיות פעם תהיה? סנויים? שלי? לא, די, לא משנה. מה אתה יכולת לעשות לי? בום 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 בוקלה בום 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 בוקלה. לדעתי הכוחות מזלמים שיהיו הכי איננו כוחות איך של מסתפים בזה ששאלתי עם שתי ראשים ושהראש הזה הופך לאופים גדולים. זה 200%, זה 200%. טוב לנצל את הכוח עוד לשני, אבל זה היה הכי טוב.
ואם אתם שואלים למה אני אומר ממש מוקדם, כן, מהסרטון. סיבה אחת, אני מעדיף לעשות סרטונים ארוכים במקום 1, 2, 3. פשוט יש מגבלה של זה רק אני? או ששינו לי תקטעים? זה רק אני. אל תגידו לי שזה לא קורה. טוב, עכשיו אנחנו ננסה משהו קטנתי. סנטחים. לא, לא, לא. לא, לא, לא. חשבתי שתגעתי כזה כיף. אני גם רוצה לעשות בקרוב משחקי כספים, אומנם לא בלייב. מי שיסלח לי עכשיו, אז אני כנראה אאשר אותו, או בברונטר או בזובה או ברובלוקס. אבל מה מסתכל לגמרי, אני ככה מסתכל ברובלוקס או בסוגל וגם בברולסטוקס. זה פשוט לסרוק ברקוד, אני אראה לך את ה-ID שלי, אני אראה לכם כי אני טוב, אני בתקציב חברים. לא רציתי. חברים QR ברולסטה דובה. יאללה, יא ולי. מה אני עושה כאן? סאונד. נו, איך אני עושה את זה? הנה. למה בזובן ברקודים? אני אנסה למצוא, ועכשיו בבלובלוקס השרדון זה כנראה ייגמר באופן פתאומי. נו. הנה, לא, זה לא בארץ. שם יש לי משתמש על זה ברובלוקס. הנה ה-QR שלי. הנה, יופי, שרק להם, תעצרו את השרטון, שרק להם יופי, כל הכבוד, אני אוהב אתכם. די, לובה, יא חנקנים. די. אני כנראה אעשה את זה בדיסקונט, אבל בינתיים יאללה ביי. לא, ברמות יאללה ביי.